אני מסיים סיור בצפון, בקרמיאל ואזור המצא האזורית משגב. כמו העוצמות שיש אצל לוחמינו בחזית, כך גם העוצמות המדהימות של האנשים בעורף. הפעולה הקרקעית בלבנון חייבת להימשך ולהתרחב, כדי שהתושבים כאן יחזרו ולעולם לא יצטרכו להתפנות שוב. אני פונה לתושבי לבנון ולממשלת לבנון. הבעיה שלכם אינה בדרום לבנון, אלא בביירות. ארגון חיזבאללה הוא גידול סרטני שהתפשט ורמס אתכם לאורך שנים, והגיעה שעת הכושר לטפל בו. ישראל תטפל בחיזבאללה הצבאית, אבל זה הזמן שלכם להסיר את אחיזת החנק האיראנית שלו, כדי שתוכלו לנשום ולהתפתח כלכלית, מדינית וחברתית. ולמדינות העולם אני קורא, הפנו את הלחץ לביירות ולא לירושלים.